ערב טוב לכולם, חברים. ברוכים הבאים לכולם. אהלן, ערב טוב. לי קוראים אשר, נעים מאוד. אהלן. מימיני יש לנו פה את נתי על כלי הקשה, ומשמאל דביר אלפי על כלי מאוד מאוד עתיק, מאוד מאוד מיוחד בשם קמנצ'ה. כלי שנותן לנו פה איזשהו טעם חוזר לבית כנסת הזה, שהוא בית כנסת של עולים מאיראן, כן, בית כנסת של עדת הפרסים. אז הקמנצ'ה הוא כלי פרסי מאוד מאוד עתיק. אנחנו מדברים על בערך 3,000 שנה, מי שמכיר. והאמת שבאנו לפה ככה קצת לדבר על הסליחות ולשיר סליחות. ברוכים הבאים. אז רציתי קודם להתחיל באיזו שאלה מנחה כזאת. שאלה שהרבה זמן סקרנה אותי וככה... שאלה שהרבה זמן התחבטתי בה. מה פשר החפלה הזאת שנקראת סליחות, רבותיי? למה בכלל יושבים פה כלי נגינה, ומה זה כל הסיפור הזה? תראו איזה קרנבל זה, חברים, סליחות, כן? אלפי אנשים מגיעים לכותל, כן, אווירה, שרים ביחד, שמחה. בואו נדמיין רגע סיטואציה, אנחנו חוזרים הביתה, כן? והילד שלכם לקח טוש, לא טוש נעים, טוש שחור כזה, רציני, וקשקש לכם על כל הקיר. ככה ציור רציני. תופסים את הילד, אומרים לו, חביבי, אתה לא בכיוון, זה לא מתאים. אתה צריך לבקש סליחה. נכון? צריך לבקש סליחה. והילד שלכם עושה את הדבר הבא. סליחה שקשקשתי על הקיר, סליחה שקשקשתי. נשמע לכם מתאים? אני פחות הייתי סולח על כזה דבר. אתה רוצה לבקש סליחה, תנמיך את הקול שלך, כמוני שאני, אתה קצת תסלחו לי על הקול, אני אחרי שבוע מחלה. אתם תשפעו פה גם שיעולים, זה יהיה חלק מהמוזיקליות שבעניין. תוריד את הראש, תזיל איזה דמעה או שתיים להראות שאתה רציני, נכון? אתה לבקש סליחה. מה זה הקרנבל הזה? רבותיי, מה כל החגיגה הזאת, כל השמחה הזאת? אפשר אפילו להעמיס על השאלה ולשאול, ראש השנה, יום הדין, כן, ברוכים הבאים לכולם, זה כיף. ראש השנה זה יום הדין, יום של משפט, שופטים את כל העולם. מי שמח ביום של משפט? רק משוגעים. מי שמח ביום של משפט? כולם לחוצים. רבותיי, יש משל נפלא, מדהים. אני חושב שהוא של המגיד מדובנה, אני לא סגור על זה, אבל אל תתפסו אותי. והמשל מספר על בן שלקח לאבא שלו את האוטו לעשות ככה דאווינים בשכונה, לעשות חרקות, וגרם נזק, עשה איזה תאונה, מגיע שוטר, תופס אותו, אומר לו, חביבי, יש לך מחלה משפט, עוצר אותו, והבחור שלנו יושב במעצר, לילה, מאוד מאוד חושש, לא יודע מה יקרה לו, מה יהיה איתו.
מגיע היום של המשפט, אתם בטח מתארים לעצמכם את התחושות, הרבה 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 פחד, ברוכים וברוכות הבאות לכולם. הרבה מאוד פחד, הרבה מאוד חשש, מה יהיה איתי? אני אצטרך לשלם קנסות כל החיים, אני אשב בכלא, מה יקרה? מה יהיה? והילד שלנו נכנס לבית המשפט, ופתאום הוא קולט שהשופט זה אבא שלו. אז הוא מתחיל לשיר, הוא מאוד מאוד שמח, כי הוא יודע שהוא ינצח. הוא ינצח במשפט, הוא יזכה במשפט, כי אבא תמיד מרחם על הילדים שלו, חברים. לא משנה מה, לא משנה איך, אבא תמיד מרחם על הילדים שלו, אבא תמיד חומל. זה רחמים שהם ממקום מאוד מאוד עמוק, נכון? אבא תמיד מרחם על הילדים שלו. תשימו לב כמה פעמים אנחנו אומרים בסליחות, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו. אנחנו לא אומרים מלכנו אבינו. קודם כל אבא, אחר כך מלך. קודם כל אבינו, אחר כך מלכנו. אנחנו נצטרך את עזרתכם הערב, חברים, לשיר איתנו את כל הפיוטים היפים האלה של הסליחות. אז תעזרו לנו בבקשה. עכשיו כשאנחנו שמחים, והבנו למה אנחנו שמחים. אתם אומרים, נשיר קצת.
שמך, אלף אלפיים שמך, מלא רחמים שמך, אנו נקרא שמך, אדוני עושה למען שמך, חכם לפניך, לכן איזה יופי, איזה יפה אתם שרים איתנו חברים. טוב, חברים, אתם יודעים מה הסליחות, השעה האמיתית של הסליחות, זה לא עכשיו, צר לי, זה ב5 בבוקר בערך, וזה דווקא כשהכי קשה להתעורר, שם שמו את הסליחות. למה? למה אי אפשר היה לשים רבותיי את הסליחות ב6 בערב, אחרי העבודה, אחרי תפילת ערבית, סליחות וזהו. נתי. למה אי אפשר לשים את הסליחות בשעה נוחה? למה 5 בבוקר? רבותיי, יש פה אחד העקרונות החשובים של הסליחות. להתעורר. אנחנו צריכים להתעורר דווקא בשעה שבה הכי קשה לנו להתעורר, בשעה שאנחנו הכי פחות רוצים בה להתעורר, בשעה שאנחנו הכי רוצים לישון בה. אז אנחנו צריכים לקום ולשבור את השינה שלנו. וזה אחד העקרונות הכי חשובים של הסליחות. לא סתם הסליחות מתחילות במילים, קמתי באשמורת לבקש על עווני. קמתי באשמורת. יש פיוט שמגיע מיד אחר כך, שזה בן אדם מה לך נרדם, שזה פיוט שעוד מעט נשאיר אותו ביחד. עכשיו, בן אדם מה לך נרדם, אלו מילים שנאמרו למי? ליונה הנביא, יונה בן אמיתי. מה הסיפור של יונה? מה הקשר של יונה גם לסליחות? אז אנחנו קודם כל קוראים את ספר יונה ביום כיפור. וכל העניין של יונה, כל הסיפור של יונה, ברוכים הבאים חברים, שם בקצה, בואו תצטרפו אלינו קרוב, לא צריך לשבת שם רחוק. סתם בנחת שלכם, איפה שבאתי שם. הסיפור של יונה זה בעצם סיפור של מישהו שבורח מהשליחות שלו בעולם. אלוקים נותן לו שליחות מאוד מאוד ברורה לעשות, והוא בורח ממנה. ובאיזשהו מקום כולנו יונה. כל אחד מאיתנו בורח מהשליחות שלו בעולם. זה קשה. והמילים שמעוררות את יונה, כשיש סערה בים, אז כל אחד מהמלאכים פונה כל אחד, מתפלל כל אחד לאלוהים שלו, כל אחד מוציא את הפסל שלו, כל אחד פונה לעזרה שלו, ופתאום רואים אותו ישן, אז הם אומרים לו, בן אדם, מה לך נרדם? קום, קרא אל אלוהיך. אתה לא רואה שאומרים, אנחנו מתים. רבי נחמן מברסלב אומר שאפשר לישון 70 שנה. אנחנו רואים כל מיני סיפורים כאלה גם בתלמוד, על כל מיני אנשים שישנים 70 שנה נרדמים וקמים אחרי 70 שנה, נכון? אליהו הנביא, רבי שמעון בר יוחאי, סיפור כזה גם, כל מיני אישים שנרדמים לנו ל-70 שנה, שזה מספר מאוד לא רנדומלי, 70. חברים, יש פה איזושהי נקודה. אפשר באמת לישון את החיים. אפשר לתת לחיים לעבור, עובר יום, עוד יום, שעה ועוד שעה, ופתאום מסתכלים אחורה ואומרים, בוא'נה, איך הזמן טס. מכירים את המבט הזה אחורה? איך הזמן טס, איך הילדים גדלו? חברים, רבי נחמן אומר, אל תיתן לחיים לעבור עליך. תחיה אותם. לכן הוא החליט לקרוא לספר שלו חיי מוהר"ן. הוא היה בן אדם שהיה מאוד חי, איך מספרים על רבי נחמן מברסלב. באמת, לחיות את החיים האלה, למצות אותם, להיות כל רגע ורגע נוכח.
זו מעלה שיש מאוד מעטים שזוכים לה. אז לנו, האנשים הפשוטים שלא זוכים למעלות הגדולות האלה, יש לנו את התקופה הזאת של הסליחות, שבאה ואומרת לנו, עצור, הגיע הזמן להתעורר. שופר זה מלשון להשתפר. השופר קורא לנו להשתפר, לשפר את המעשים שלנו, להיות אנשים יותר טובים. יש תקופה בשנה שבה אנחנו צריכים לפשפש במעשינו, כל אחד קורא לזה איך שהוא רוצה, אבל להתעורר מהתרדמה הפיזית, ועל ידי זה להתעורר מהתרדמה הרוחנית. מסכימים איתי קצת? אתם רואים? בואו נשאיר איזה פיוט מאוד מאוד מיוחד. איזה פיוט מיוחד. שפוך שיחה לעושליך באדום האדום וחצות תיאר לאלתך בטרם מהמן קומים ומהירה וצלזמה לפני שוכן מעונים ומפשע וגם רשע ברח ופחד מהאסונים אנשים שמך יודעי ישראל נאמנים לך אדוני הצדקה ולנו בשת הפנים עמוד כגבר והתגבר להתוודות על חטאים יהי ראש בחובבו לכפר על פשעים כי מעולם לא נעלם ממנו נפלאים כל מאמר אשר יאמר לפניו הם נפלאים המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אבל די לך אדוני הצדקה ולנו בשת הפנים טוב חברים, באמת שהתבקשתי גם להסביר קצת על הכלים שיש לנו פה היום. אז החיבור שיש לנו אצלנו בהרכב היפה הזה, יש לנו פה ממש חיבור של מזרח ומערב. יש לנו את ההרמוניה מהמערב שמגיעה עם הגיטרה וכולי,
ויש לנו גם את הקמנצ'ה, כמו שהתחלתי להגיד. אז קמנצ'ה זה בעצם שתי מילים בפרסית. קמן, שזו קשת, זה בעצם הקשת הזו המיוחדת שאתם רואים שהיא רפויה, ולא הדוקה כמו הקשתות שאנחנו רואים בפילהרמונית, כן? וצ'ה, שזה קטן, זה בעצם קשת קטנה, זה השם המלא של הכלי הזה. ואתם מסתכלים בעצם על הסבא של הסבא של הסבא של הכינור שאנחנו מכירים היום, הכינור המערבי. עכשיו, הרבה לפני שניגנו בכל מיני פוזיציות כאלו מעניינות במערב, המקור הוא במזרח, הוא באזור איראן, ומנגנים אותו על הברך, או עם כל מיני מקלות כאלו ארוכים. יש לנו ציורים ותחריטים של קמנצ'ה מתקופות מאוד מאוד קדומות. רוב הסיכויים שמדובר בכלי שגם ניגן בבית המקדש, אני אומר רוב הסיכויים כי זה פשוט כלים בני אותה תקופה, ובבית המקדש יש לנו להקה של 93 נגנים, אז צריך הרבה כלים למלא את הלהקה הזאת, ובאותה תקופה המגוון לא היה מאוד מאוד גדול, אז אנחנו כן יכולים לשער פחות או יותר שמדובר באחד הכלים של המקדש. מה שכן, כשאנחנו מדברים על כינור במקרא, אז אנחנו לא מדברים על כלי קשת. אנחנו מדברים על כלי דמוי נבל שאנחנו רואים על החצי שקל שיש לנו היום, ובעצם אחד ההסברים למה קוראים לו כינור, זה בגלל שבתוך האוצרת בפנים צורת הכינרת. אז לכינרת קוראים כינרת כי היא נראית כמו הצורה של הבפנים של כינור, או הפוך. לא נעריך בזה. אז באמת, כיוון שכלי מאוד מאוד עתיק שמגיע מהמזרח, יש לנו פה את הגיטרה שנותנת לנו את ההרמוניה ואת החיבור שמגיע מהמערב. יש לנו פה את הדהול, דרלה, כלי שעשוי בעצם תוף שעשוי בצורה מסורתית מחרס ומאור. אתם רואים שדולק אור בתוך התוף, זה לא סתם לאווירה הרומנטית, כמובן שזה גם מאוד חשוב לנו, מן הסתם. אבל זה בעצם מותח לנו את האור, כי אור מאוד מושפע מטמפרטורה. זו חייב חום, כי להיות מתוח כל הזמן. יש לנו פה כרית חימום, ויש לנו מנורת חימום בתוך התוף. יש לנו פה ממש חיבור של מזרח ומערב מאוד מאוד מיוחד בשבילכם חברים. אז אני רוצה שוב להציג את נתי על כלי הקשה, נתי דוידי. תודה רבה, מגיע לו חברים. דביר אלפי, אחד מהאורחים, מלך הקורדים, שמנגן לנו קמנצ'ה, ואני אשר. איזה קיסריה נהיה לנו פה, מרגשים אותי. טוב, אז דיברנו על בן אדם עליך נרדם ועל אדון הסליחות, ויש עוד פיוט מאוד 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 מיוחד, שהוא ככה קצת יותר קצבי, אולי נשמע קצת יותר לבנתי. אתם מכירים בטח את יה שמה אביונך, המחלים פניך. אז יה שמה אביונך זה פיוט מאוד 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 מיוחד, והוא חלק מסדרה של פיוטים שאותם כותב רבי יהודה הלוי. עכשיו רבי יהודה הלוי זה דמות שאפשר ככה רק עליה לדבר במשך הרצאות ולילות שלמים וימים גם. אבל אני אגיד בקצרה על הדמות הזאת של רבי יהודה הלוי, שהוא היה בן אדם שהחלום שלו, הדבר שהוא כסף אליו ביותר, היה לעשות את מה שאתם עושים עכשיו, להיות בירושלים. זה היה החלום שלו. והוא היה ספרדי במקור. רבי יהודה הלוי מאוד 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 רצה להגיע לארץ ישראל, ובמיוחד לירושלים, והוא ערג אליה וכסף אליה מאוד מאוד בכל מאודו. כתב המון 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 שירים על ירושלים. ליבי במזרח ואנוכי בסוף מערב, נכון? איך אטעמה לפי ואיך יערב. הוא ממש לא היה יכול לאכול מרוב געגועים לירושלים. לקראת ככה הסוף שלו, הוא מחליט החלטה כן לעלות לירושלים, והוא עוזר אומץ וככה אורז את מעט חפציו ומתחיל להתקדם לכיוון ירושלים. זה מסע מאוד ארוך, חברים.
אין רכבות, אין אוטובוסים, עוד שעם רכבות ואוטובוסים אפשר להיתקע יפה, אבל מסע מאוד מאוד ארוך, חברים, מאוד מאוד ארוך של שנים, כמה שנים, אני חושב ש3, ובסוף הוא מגיע, חברים, הוא מגיע לירושלים, ומספרים שהוא נעמד, אומרים שזה היה בשער ציון, נעמד בשערי ירושלים, אתם בטח יכולים לדמיין את ההתרגשות שלו, כולו רעד, בטח, והוא דמעות זלגו על חייו, הוא עומד שם בבכייה, בהתרגשות מאוד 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 גדולה, ומתפלל ומודה לאלוהים, שהנה הוא נכנס לירושלים. ובאותם רגעים יוצא בדהרה מהשער, פרש עות'מאני, טורקי, בדהרה על הסוס שלו, והוא רואה איזה זקן יהודי, עומד לו בדרך, והוא פשוט דורס אותו למוות. וככה מוצא רבי יהודה הלוי את מותו. אני לא יודע אם ידעתם, אבל הטרגדיה הזאת היא הסיפור של פטירתו של רבי יהודה הלוי. פשוט פרש טורקי שדורס אותו בפרסות סוסו בשערי ירושלים. כן. טורקים אהבו אותנו מאז ומעולם, מסתבר. אז עכשיו, אחרי ששמענו את הסיפור הזה, פתאום ישמע אביונך מקבל פרספקטיבה אחרת, ותמיד מרגש אותי הפיוט הזה. אז בואו נשאיר אותו.
תשעה ותאסוף עדר טוי ותקים לך רוי לפקוד בטוב צונך שמה אביונך המחלים בניך אבינו לבניך אל תעין אוזניך הולכים בדרך נכוחה ומסרים היום סליחה ובתפילת שחר נציל חינך שמה וואו, חברים, איזה מילים של רבי יהודה הלוי. אי אפשר להשאיר אותם בלי להתרגש. דמעת פניהם תשעה, ותאסוף העדר טועה, ותקים לך רועה. אני חושב שבתקופה הזאת שלנו, בתור העם, כתוב שבעקבות המשיח, האמת תהיה נעדרת. אז אפשר להבין את זה כמו מישהו שנעדר מביתו, או מישהו שהוא נעדר, כן? לא נמצא. אבל אפשר להבין את זה, האמת תהיה נעדרת, מלשון עדרים עדרים. מלא קבוצות, וכל אחד חושב שהאמת היא רק אצלו. רק הוא הכי צודק, וכולם חייבים להקשיב רק לו. ופה אנחנו מביאים את התפילה הזאת של רבי יהודה הלוי מכל הלב, של באמת, אנחנו צריכים רועה, אנחנו צריכים, העם שלנו מנהיג, הנהגה אמיתית, הנהגה של אמת, מישהו שיפקוד בטוב את הצאן, מישהו שבאמת יהיה אכפת לו, מישהו שבאמת יהיה טוב, וירצה את הטוב. אינשאללה, זאת השם. אז כן, הייתי רוצה, אחרי הדיבור הזה, לעשות איזה פסק זמן במופע סליחות שלנו, למרות שזה לא באמת פסק זמן, ולשאת תפילה ביחד כולנו, כי כשאנחנו ככה ביחד עם לבבות פתוחים, אחרי הדיבורים האלה והפיוטים האלה שהכי פותחים את הלב בעולם, יש לנו כוח, יש לנו עוצמה. הן אל כביר לא ימאס תפילת רבים, ככה כתוב. אנשים שהם ביחד יש להם כוח, יהודים שהם ביחד יש להם כוח. אז אני רוצה שנתפלל כולנו ביחד, ללוחמים שלנו, שיחזרו הביתה בשלום, לחטופים שלנו, שישובו אלינו, שתהיה לנו שנה של טוב, של בשורות טובות, שתכלה שנה וקללותיה ותחל שנה בברכותיה. אז בואו תצטרפו אלינו רגע לשיר המעלות ספונטני ככה, שיר כולנו רגע, אנחנו בטוח נפעל איזה משהו בשנה. שיר המעלות אשאנה להרים מאין יבוא עזרי עזרי אדוני עושה שמיים וארץ עליתם למות רגליך על ינום שומרך הנה
אלוהינו ולא ישן שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צלך ליד ימינך. אמנם השמש לא יגן והריח בלילה, אדוני ישמורך מכל, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך. השם שהשם ישמור גם את הנפש, חשוב מאוד. טוב, חזרה על הסליחות. אני חושב שזה הסיפור הכי עצוב שיש בעולם. הסיפור מאחורי הפיוט, עת שערי רצון להיפתח. הסיפור הזה קורע לי את הלב כל פעם מחדש. הסיפור על סמואל אל-מגריבי. שמעתם פעם את השם סמואל אל-מגריבי? אני חושב שלא. מהסיבה הפשוטה, שאתם לא ערבים ולא מוסלמים שמתעסקים בפילוסופיה. סמואל אל-מגריבי הוא אחד השמות המפורסמים בפילוסופיה של האסלאם, ולא הרבה יודעים את הסיפור מאחורי סמואל אל-מגריבי, ואת העובדה שהפילוסוף המוסלמי הזה, שהיה כנראה אנטישמי לא קטן, אחראי לאחד הפיוטים הכי יפים והכי מרגשים והכי מדהימים ומיוחדים שהעם היהודי קיבל. יש פיוט ששרים אותו בראש השנה, עוקד והנעקד והמזבח, כן? עת שערי רצון להיפתח, יום אהיה כפיי לאל שוטח, אנא זכור נא לי ביום מוכיח, עוקד והנעקד והמזבח. והמילים האלה הם לא סתם מילים, נאמרו מלב מאוד מאוד כואב. הסיפור הולך ככה. במרוקו, משפחה מאוד מיוחסת ומוכרת של הרב רבי יהודה בן שמואל אבן עבאס, רב מאוד מאוד מפורסם במרוקו של אז, ולא ולאשתו חנה לא היו ילדים הרבה מאוד שנים. עכשיו זה מאוד מאוד טבעי שכשבסוף אחרי 10 שנים של תפילות ותחנונים ובקשות וסגולות נולד בן, אז איך יקראו לבן שנולד לחנה אחרי כל כך הרבה שנים? שמואל, נכון, זה אח טבעי. כמובן שגם הסבא קוראים שמואל, אז זה ככה ממש הסתדר בול. אז הם קראו לילד שלהם שמואל, ושמואל קרא לו מה שקורה להרבה בנים של רב. הוא פשוט היה לו קשה מדי כנראה. כנראה היה הרבה מאוד עומס, לחץ. הוא החליט שהוא חותך מהאזור, הוא עובר לגור בסוריה. משם הוא מגיע לקהיר, למצרים. בהמשך הוא ממיר את דתו לאסלאם. ומתחיל ללמוד פילוסופיה. האסלאם באותה תקופה פורח ומשגשג, מתמטיקאים, פילוסופים, אסטרונומים. גם היהודים שמשגשגים, תור הזהב, כן, של האסלאם, גם היהודים משגשגים מתחת האסלאם, הרמב"ם, תקופת תור הזהב של ספרד וכולי. ואותו שמואל משנה את השם שלו לסמואל, והוא לומד ומתעמק ומתעלה בפילוסופיה של אז, והוא לא מסתפק בלהתאסלם. סמואל נהיה אויב היהדות, רבותיי. הילד הזה, הוא לא סתם זרק את הסיפורים של בית אבא, הוא נלחם בהם.
הוא החליט שהוא נלחם ביהדות, יוצא למלחמה ממש, והוא כותב חוברת. לחוברת הזאת הוא קורא איפחאם אל יהוד, השתקת היהודים. חוברת שבעצם מנגחת את היהדות מזוויות מאוד מאוד כואבות, כי הוא ידע. וידע בדיוק איפה. ידע להכיל איפה שכואב. היא מקעקעת את היהדות ממקומות מאוד מאוד לא נעימים, תחת לחגורה. והחוברת הזאת עד היום משמשת כל מיני שייחים מוסלמים וכל מיני ויכוחים. איפחאם אל יהוד, השתקת היהודים. אבא שלו שומע על החוברת הזאת. החוברת הזאת מתפרסמת בכל ארצות האסלאם כמו אש בשדה קוצים, ולאבא שלו נשבר הלב, חברים. רבי יהודה שבור ממה שהבן שלו עושה. הוא לא מבין למה. למה? בסדר, היה לך קשה, היה לך קשה להיות יהודי, אפשר להבין את זה, אבל למה ככה? למה ככה חזק? ורבי יהודה מחליט לצאת למסע לפגוש את הבן שלו. אמרנו כבר על רבי יהודה הלוי שזה מסע מאוד מאוד קשה ומפרך. בדרך רבי יהודה כותב שיר, כותב פיוט, הוא כבר לא יכול באמת. והוא כותב פיוט שמדבר על עקדת יצחק, אבל לא סתם על עקדת יצחק. הוא מדבר עליה מזוויות מאוד מאוד מעניינות. הוא מקיף את עקדת יצחק מכל מיני זוויות שלא חשבנו עליהן. הוא מקיף את עקדת יצחק מהזווית של שרה. חשבתם פעם לעצמכם מה שרה חשבה בנוגע לכל הסיפור הזה של לקחת את הילד שלה לאיזה הר ולשחוט אותו שם? מהנקודת מבט של המלאכים, מהנקודת מבט של אברהם, מהנקודת מבט של יצחק, מהנקודת מבט של אלוהים. כל מיני נקודות מבט שלא שגרתיות. והוא פשוט כותב פיוט ארוך. אתם בטח רואים את זה בדפים שלכם. פיוט ארוך מאוד. הוא ממש כותב את כל הלב שלו שם. ואחר כך הוא נפטר. רבי יהודה לא זכה להכיר את הילד שלו, להגיע אליו ולדבר איתו על זה. לא זכה להבין מה עבר עליו, מה כל כך כאב לו. החיבור הזה, הייחוד הזה, התיקון הזה לא קרה. והפיוט הזה מגיע לכל עדות ישראל. כל עדות ישראל, חברים, זה מדהים. אין הרבה פיוטים ששרים אותם, גם תימנים וגם טוניסאים וגם מרוקאים וגם לובים וגם יהודי טורקיה וגם יהודי סלוניקי וגם יהודי ירושלים וגם יהודי בבל ואיפה שאתם לא רוצים. יש לפיוט הזה יותר מ100 לחנים, אני יכול להבטיח לכם. או שאנחנו נשאיר אותו בלחן של יהדות סלוניקי, שהוא לחן מאוד מאוד יפה ומיוחד. האמת שהמנגינה התימנית לעת שערי רצון היא מדהימה ביופייה. אני חושב שיש אפילו ביצוע של יואב יצחק. תנסו לחפש, אבל אני לא יואב יצחק. פחות. אז אנחנו נלך על סלוניקי הפעם. אתם תסלחו לנו. אני חושב שאנחנו צריכים פתיחה של קמצ'ה לכזה, אחרי כזה סיפור.
דביר חבר. מנגינה מאוד פשוטה, אתם תבינו אותה תוך רגע, תצטרפו אלינו. סומך עליכם. את שערי רצון להיפטר, יום כפיים לאל שוטר, ענה זכרון אני ביום אחר, רוקד והנרגד והמזבח, והחרית נוסה בסוף הסערה, הבן אשר נולד לך בשרה, עם נפשך בו עד מאוד ביקשה, קום הלאולי לעולמה, על הר אשר קבע לך זורע, רוקד והנכד והמזבח, אמר לשרה כי חמוד יצחק, גדל ולא למד עבודת שחר, הולך בעורר אשר עורר, אמרה לך אבל אל תלך, ענה יהי ליבך באל בוטח, רוקד והנעתר והמזבח, שחר והשכימה ארוך בבוקר, ושתי ערבים נתאשר, מה שלי שינה ואל חקר, והפירות קבעו עמד והתבונן להימשך, רוקד והנכד
לשמיים, אל תשלחה אל שלי שומיים, שובו לשם מלאכי המחמד, זפזפות לפני ירושלים, בושה ורחמים אני פותח, עוקד וענקה והמזבח, שוכן זבול ושמור, זכרה לעד הסוף הרעותו, שמעתני תוקע אותו, ואמור לציון בזמן האישור, ינון ואליה אני שולח, עוקד והנקד והמזבח, ינון ואליה אני שולח, עוקד והנקד והמזבח, אני שולח, עוקד והנקד והמזבח. וואו וואו וואו, איזה מילים, איזה פיוט, חברים. אמא'לה ואבא'לה. אני חייב לספר לכם עוד סיפור אחד, אם אתם תרשו לי, אבל הסיפור הזה, האמת שהשבת היה חי אלול, חי אלול זה היום הולדת של יהודי אחד, מהפכן אמיתי, שעשה מהפכה בעולם היהודי. רבי ישראל בן אליעזר ושרה, בעל שם טוב הקדוש. בטוח ששמעתם על הבעל שם טוב באיזושהי קונסטלציה. וזה סיפור שאני מספר אותו כל פעם בסליחות. הבעל שם טוב, הוא היה לו קטע כזה, לקחת את החסידים שלו לכל מיני טיולי קריזה כאלה. פעם באמצע שום דבר, הוא היה פשוט אומר להם, חבר'ה, אני חייב ללמד אתכם איזה משהו, אתם חייבים לראות איזה משהו, בואו תעלו איתי לעגלה, נוסעים לאיזה חור, לקצה השני של אוקראינה, נוסעים שבוע לפעמים, אולי שבועיים, לראות איזה יהודי עושה איזה משהו מיוחד, איזה משהו שקורה, ללמוד מזה על עבודת השם. אז פעם אחת, ממש בימים האלה שלפני ראש השנה, אמר להם, תקשיבו, אתם חייבים לעבור, משהו מטורף הולך לקרות. מטורף, מטורף, מטורף. בואו, אתם חייבים לראות את זה. טוב. כולם מעלים את החפצים על העגלה. היה לו עגלון שקראו לו אלכסי, הבעל שם טוב. ככה, מתחילים לנסוע. כמה ימים של נסיעה, מגיעים 3 ימים לפני ראש השנה, לאיזה חור. חברים, מי שהיה פה באוקראינה או באזור מזרח אירופה מבין, יש פשוט כאלה חורים. באמת, זה שום מקום. מדובר על קצת הרים ועצים וזהו. אין שום דבר, קילומטרים.
זה איזשהו כפר נידח מאוד, כמה בתים, וכמובן בכל קיבוץ של כפר, כל איזשהו כפר באוקראינה חייב להיות מה? מקום לשתות בו. מאוד קר, צריך קצת משהו לחמם את הגרון. בית מרזח, ומי תמיד היה מחזיק את בית המרזח? מי שנשאר לו שיכור, שיכול לזכור את החשבון, שזה היהודי, שהוא בדרך כלל גם טוב בחשבון. אז באמת היהודים היו חוכרים את הבית מרזח מהפריץ, וככה יש לנו גם הרבה סיפורים נחמדים על יהודי שלא יכל לשלם בזמן, וזרקו אותו לבור, זה התקופה, בול. לוקח אותם לכפר, חברים, באמת, חור כזה לא ראיתם, משהו, שום מקום, כמה בתים, יש שם יהודי אחד שגר שם, והוא סוחר את הבית מרזח, ובעל שם טוב לוקח אותם מאחורי הבית מרזח, לוקח אותם לאיזה חלון קטנצ'י כזה דהוי, מנגבים את העדים, אומר להם חברים, תביטו, מה זה ראש השנה? מה זה סליחות? שימו לב. רואים יהודי שמנקה את הבר בסוף יום, כל מי שילך פה למחנה יהודה, יראה מה זה, או שלא בשעות האלה בטוח לא, אבל כן, מטטים את הרצפה, מרימים כיסאות, שוטפים כוסות, זורקים את אחרוני השיכורים האוקראינים החוצה, כן, שום דבר מרגש. למה הבאת אותנו לכאן? בעל שם טוב, מה יש לך? אתה גנוב. תמתינו ותראו. באמת, עוברת איזה שעה קלה, היהודי שלנו מסיים לנקות, לשטוף, ופתאום הם רואים אותו מתיישב ליד התנור של העצים. והוא מוציא 2 פנקסים גדולים, עבים. פותח את הפנקס הראשון, הוא פשוט מתחיל להקריא את כל הפנקס. ואתם יודעים מה כתוב בפנקס הזה, חברים? כל העבירות שהוא עשה כל השנה. הבן אדם כתב כל עבירה. שתבינו מה זה רואה, כן, מנהל חשבונות. כל עבירה הוא עשה, הוא כתב בפנקס. אני מדמיינים לעצמכם שזה בטח היה חתיכת פנקס. וואחדל פנקס. מתחיל להקריא, ביום הזה והזה לא הנחתי תפילין, וביום הזה והזה הייתי עייף, לא התפללתי ערבית בסוף, וביום הזה והזה כעסתי, צעקתי על אשתי, ביום הזה והזה שדיברתי לשון הרע. עבירות על עבירות על עבירות. מי לא עושה עבירות? מלא עבירות, חברים, הוא קורא פנקס במשך כמה שעות, פנקס ארוך, מסיים את הפנקס, עובר לפנקס השני. מה כתוב בפנקס השני? כל לא. בפנקס השני, רבותיי, כתוב כל הצרות שהיו לו כל השנה. כל הצרות. ביום הזה והזה הייתי חולה, וביום הזה והזה מתה לי הפרה, ביום הזה והזה הפריץ הזה, וואי, לקח לי מלא כסף, ביום הזה זה היה יום נחס, יום מגעיל, יום לא טוב היה, שום דבר לא הלך לי, וביום הזה והזה שברתי את הרגל, וככה היה מלא צרות. חברים, גם צרות לא חסר. 2 פנקסים עבים. חבר'ה של הבעל שם טוב מתחילים לאבד סבלנות שם בשלג, בחוץ. וואו, זה ארוך. והיהודי שלנו מסיים לקרוא את 2 הפנקסים האלה. ואז הוא עושה דבר מדהים. הוא מרים את העיניים שלו לשמיים. הוא אומר, ריבונו של עולם, אני לא הייתי בסדר השנה. וואלה, אני מודה. לא הייתי טוב. אבל בינינו, גם אתה לא היית משהו בכלל. אז בוא נעשה כזה דבר. אני סולח לך, אתה סולח לי. התחיל דף חדש, באמת אבל. ראש השנה, שנה חדשה, דף חדש, נקי. אני סולח לך, ואתה סולח לי. הוא לוקח את 2 הפנקסים ושורף אותם באש. אז הבעל שם טוב מסתובב, תלמידים שלו, בחוץ, בשלג, הוא אומר להם, אתם מבינים עכשיו? למה הבאתי אתכם לפה?
אוכיל עליהם, החלף עליהם, ישנה ממנו, מענה לשון, אוכיל עליהם, החלף עליהם, ישנה ממנו, מענה לשון, אשר בקלו השיר העוזו, אביע רננו, ועד בפניו, לאדם מאחר ומאשר, מענה לשון, אשר שפתי תפתח ופי תהילתך לאדם מאחר ומאשר, מענה לשון, אשר שפתי תפתח ופי תהילתך, אוכיל עליהם, החלף עליהם, ישנה ממנו, מענה לשון, אשר בקלו השיר העוזו, אביע רננו, ועד בפניו, לאדם מאחר ומאשר, מענה לשון, אשר שפתי תפתח ופי תהילתך. וואו. תודה רבה לדביר על הקבצ'ה, חברים שפותח לנו את הלב, לנתי דודי. זה היה קשה, מגיע לזה. טוב חברים, אנחנו ממש מתקרבים לסיום כבר. ואנחנו חייבים לדבר רגע על הסיפור הזה של הבעל שם טוב. כי שנה שעברה, אני זוכר את ראש השנה, היה לי ראש השנה מרומם ביותר. היה לי מה זה טוב. אני זוכר את עצמי אומר, וואו, איזה שנה טובה יהיה לנו. אז אנחנו השנה לא היינו משהו. אנחנו מודים, הפשלות תמיד יהיו, אנחנו בני אדם. אבל אלוקים, בחיית דינק, זה היה מוגזם. אז די, אני חושב שהבנו. נכון, אנחנו הבנו. נראה לי הבנו את הסיפור של המלחמה. נראה לי הבנו מה הסיפור. נראה לי אפשר די, אפשר להביא גאולה. ככה, בכיף. כמו כל הפיוטים שאמרנו עכשיו.
לכנס את שארית הצאן, להביא לנו הנהגה אמיתית. אהבת חינם, שיהיה לנו באמת אהבה. אתם יודעים, אי אפשר מבחינתי ובאופן כללי לשיר את הסליחות האלה בלי לשיר עוד שיר אחד מיוחד, שאיתו אנחנו בעזרת השם נסיים. אולי ניתן לכם הדרת של עוד איזה משהו. אתם יודעים, בעזה חי רב מאוד מאוד מפורסם, מאוד מאוד גדול, שכמובן, כמו כל הרבנים של אז, רב היה גם צריך להיות מוזיקאי, חברים. זה לא עובד להיות רב בלי להיות מוזיקאי. אתם ידעתם שבבא סאלי היה מוזיקאי? שאבא של בבא סאלי היה מוזיקאי? סבא של בבא סאלי, כן? אז לא רק במרוקו, ברוב קהילות ישראל, לבריאות, סחר וסלם. ברוב קהילות ישראל, הרבנים גם היו כותבים שירה, כותבים פיוטים, כותבים מוזיקה, מלחינים, מנגנים. אז בעזה, הרב הראשי של עזה, קראו לו רבי ישראל נג'רה. אתם ידעתם שהיה קהילה יהודית רצינית בעזה? עזה זה אחד המקומות שהייתה בו התיישבות יהודית ברצף כמעט מחורבן הבית עד... בקיצור, נשאיר את זה לשיעורי ההיסטוריה. רבי ישראל נג'רה כתב המון פיוטים שאנחנו שרים היום, כמו יעלה בוי לגני, ועוד רבים, אבל אחד הפיוטים שלו היותר מפורסמים, דרך אגב גם יא ריבון העולם והעלמיה, ועוד הרבה, באמת אפשר להעריך. אחד הפיוטים המדהימים שהוא כתב, אנא אלך מרוחך, שזה פיוט מעובד למילים מספר התהילים של דוד המלך, שהוא מאוד הזדהה איתם כנראה. והפיוט הזה הוא בעצם מתקשר לנו למה שדיברנו על בן אדם עליך נרדם. לפעמים הבן אדם בורח מהשליחות שלו, כמו יונה. לפעמים העולם הזה כבד עלינו, לפעמים השליחות שלנו כבדה עלינו בעולם. ובא לנו לברוח. רבי ישראל נג'רה אומר, אין באמת אפשרות לברוח, הרי מה קרה ליונה? הוא ברח מאלוקים ביפו לאלוקים של תרשיש. אי אפשר לברוח מהשם. אחרית ים, גם שם ידך. כאילו, אין באמת לאן לברוח מאלוקים, ולכן אין גם לאן לברוח מעצמנו. כי כל אחד מאיתנו הוא חלק מאלוקים. אז אנחנו נשאיר עכשיו בעזרת השם, אנא אלך מרוחך, של רבי ישראל נג'רה. ומי שרוצה להצטרף אלינו מוזמן, ממש. פיוט מאוד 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 יפה.
לידך, הגיל אפרת. חברים, תודה רבה רבה. מברכים את כולנו חברים, שיהיה לנו שנה טובה, באמת באמת טובה, שנה מתוקה, שנה שכל המשאלות שלנו מתגשמות, שנה שהחטופים שלנו חוזרים הביתה ושהחיילים שלנו חוזרים הביתה, שכל מי שצריך לחזור הביתה חוזר הביתה, כל מי שצריך למות ולא לחזור הביתה גם לחזור הביתה, שימות ולא יחזור הביתה. וחברים, באמת, רק טוב על העם שלנו, בעזרת השם. ידענו הרבה צער, הגיע הזמן שנדע גם שמחה. תודה רבה לדביר על הקמנצ'ה, חברים. תודה רבה לאיציק מלאכי על ההפקה, לעיריית ירושלים, על התרבות. תודה רבה לבית כנסת אוהבי ציון על האירוע החכם והמדהים שלהם, חברים. תודה רבה לכולכם שהגעתם. שנה טובה, תודה. מי שרוצה מוזמן להישאר פה לסליחות מעט. סליחות.